איזה מתוקה. למה הפסקתם את המוזיקה? התחיל. עבדאללה. מי אותי כזה? תראה, מתחילים לריב שם, יאללה. לך תעשה יש למישהו טלפון. נורא והיום, הוא לא יעלה. איפה הביאה את התלבושות האלה? אחלה תלבושות. מיפן. מאיפה הביאה? מתנמה. לא יודע מה זה נפוק, זה מעניין. עידו. נו, להפסיק לצלם כאילו? גם אם הייתי יפנית. מאיפה את יודעת? עידו, מסריטים אותך כאן. רגע, זה חלק מההצגה? יאללה, יש? זה ההצגה? לא, בסדר. אורן מתאים לך. מאחורה הוא נראה שלט בתקופה דומה. נו, בחייאת זום. אורן! שלוש. עזרא, אתה עושה עוד יומיים של חזרות? אורלי, תני לו עוד יומיים של חזרות. שיבוא עוד 3 ימים. זוסן, לא, אחורה, לא רואים טוב. עוד הפעם! התחלתי! לולי, אנחנו אחת בבובי. נו, התחלתי! תומר, אתה מסתיר. בלי בריאות. ברטה מסתיר. עם גג אדום באזור השרון, לפעמים לעת ערב, משפחת ארביב פוצחת ברון. חינה, סלט וזאתה, איזו ארוחה. חינה, סלט וזאתה, ברטה מסתיר. כל המשפחה. ואם אתם חברים לפעמים רעבים, ואין שום דבר שבאמת רוצים, הקשיבו לשיר וזכרו הפזמון, שם נמצא הפתרון. חינה, סלט וזאתה, איזו ארוחה. חינה, סלט וזאתה, רגעים נורא. זהו. התחלתי, יאללה! אבא, תשב מול המצלמה. אוקיי. נו, התחלתי! ואת צריכה להגיד תודה למה שיש. יאללה! 25 שנה כל ילד אמור לזהות את הנציג מהמשפחה שלו. לא הסברת טוב, לא הסברת. לא הבנו, ענבל עוד פעם. כל ילד יש לו תפקיד של מישהו מאיתנו כאילו? הילדים כאן אמורים לזהות מי כל אחד משחק. הכיצד נראינו לפני 25 שנה. אני לא הייתי חי. שלא נבין כלום, שנתבלבל. אבא, הבאתי עוד וידאו לתיקון, אבא. לאבא של דרור, הייתה חנות של מתקנים
רגע, יש מוזיקה שם, אבא, סגור את המוזיקה. רגע. מה, לא שמעו אותה. אין דבר, קצת שמות. עוד פעם, לא, שוב. שקט. אהלן חבר'ה, יהיו מאחרים לפעולה. מיילון! אורלי, זה אורלי! בצמאטה, נו! יפה מאוד! אמא שלך! אבל אני חושבת שזה... שקט! אתם באים היום למסיבה במועדון התיאטרון? חייבים לעצור בסימונטה, לא משהו ללבוש. איפה במועדון התיאטרון? לא, חייבים לעצור בסימונטה, לקנות משהו ללבוש. ראית את הסריטאי בטח, לא? אתה הסריטאי? כן. אוקיי. טוב, כנראה אני צריך לחכות לעוד 15 שנה. עכשיו זה קשה. לא. בואי, סליחה. יפה. איך הייתה עינת לפני 25 שנה? גם בכיתה א'. רגע, יש עוד! אתם יודעים מי זה עכשיו, ישר. וואי, בוטל השיעור, הולכים לים היום. מי לא לים? לא בוטלנו על זה. אורן עזרא! רגע, עוד לא נגמר. בוא מהר. לעשות התפקיד שלו בא לעשות יחסי ציבור. וכיצד נראה עד 25 שנה? וכיצד נראה עוד 25 שנה, היא אמרה. יותר זקנים בטוח. מה היא אמרה? כאילו.